נכון, קודם צריך לבדוק. זה הקליט, אוקיי. בסרטון הקודם, זה פשוט התחבא לנו, לא, רגע, שילמנו סרטון, ואז סך הבטות חיבה אותו, אז זה לא עשה לנו את הסרטון. אנחנו עכשיו נעשה דברים שונים מהסרטון, למרות שהסרטון הקודם היה מעולה. אוקיי, יאללה, סחר. ומה משחקים היום? רגע, סחר. אתה בינתיים תשחק בכל... לא, אתה צריך לדפוק ככה. יצא לך מיתיק? לא, יצא לך ככה. דפקת לי חזק. כי זה מה שאמורים לעשות. אצל חבר שלי דפקנו כל כך חזק שיצא לו ספייסל. אז תראה, עשינו ככה. לקחנו את האגרוף, בום, וזרקנו את הטאבלט על הרצפה, ויצאנו את הדמות הכי טובה. זה פסיכי. אני חשבתי... רגע, סך, באיזה מפה אתה רוצה לשחק? רגע, בוא נעשה אנדנדינו בעיניים עצובות. אנדנדינו, סופה לקטינו, פאקי פאקה יבדו, פוקים נוד, קאקי בוד, טאקה, טיקטו, בום בום, בירו קרוקודירו. יצא את זה. עוד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, וואטה, פיקה, בום בום, מיני קוזיני. יש כאן את המפה האהובה עליי. כרגע האהובה עליי. עכשיו צריך עוד פעם למצוא אותך. לא הולך ללובי. תעיף ותחזיר. בוא נבדוק אם זה עדיין בסרטון. כן, יופי. אני יודע שזה בינתיים מסמם, כי אנחנו בינתיים לא הצלחנו להתחיל לשחק, אבל כן, זה עומד להיות מה זה כיף. כי אתם לא יודעים כמה כיף זה, וכמה חוקים יש בעולם הזה. סחר, למה זה לא מראה לי אותך עוד פעם? רגע, מה? מיסי נכנסה עליי כשאני לא הזמנתי אותה. תשמע, מיסי נכנסה עליי כשאני לא הזמנתי אותה. אנחנו משחקים 3. טוב, למי אכפת? וואדה. כולם נכנסו? פשוט מלא אנשים נכנסו, אתה ראית את זה? כן, אומלדה פאקינג אולי ביום. אחי, הרבה אנשים. לא. אנחנו במפה הזאת וכל מה זה? כמה אנשים נכנסו לנו? זה כולם. נכון, כולם כאן זה מי שנכנס. כן. אני יודע. הם הגזימו. אני אפילו לא הזמנתי אותם אפילו. אוי לא, יש ככה קניון. לא, נו, מה? זאת לא המפה האהובה עליי. זאת אחת המפות השנואות עליי. סחר, עכשיו כל הזמן תנסה לעלות על הקירות. אני כמעט מתי. יש! הצלחתי! רק עלית על השלב הבא, יש טסלה. רגע, בוא נראה. סחר, אני אלקה לך את העין, יש לך לכלוך בפאקינג עין. יש איזה כיף, זה כיף. היי, סחר, אני והחברים שלי, כולם, כל החברים שנכנסו, עדיין כאן. אף אחד לא מת. אוקיי, עכשיו זה עומד להיות מפה קשה, כמו שנתמתנה. לא, זאת המפה הרגילה, זאת לא הקשה. נראה לי שזאת מפה רגילה. אני גם מקווה שזאת מפה רגילה. כן, זאת הרגילה נראה לי. אם זאת הרגילה, אז זה קשה, אז זה קל. כן, זה הרגילה, אז זה קל. די קל, לא הכי קל, אבל זה די קל. האישה הזאת עדיין מנסה להרוג אותנו. מה, היא פרצה לנו? די, חרא בלוטה. אני עוד שני אמרתי, אני לא צוחק.
כן, גם אני התנסקתי עם מישהו וניסיתי להרוג אותו, ואיתי, אבל עוד... לא! הבן אדם הזה התנסק איתך, וניסה להרוג אותך. אתה יודע מה? בגלל שהוא התנסק איתך וניסה להרוג אותך? בן אדם התנסק איתי והרג אותי ואותו באותו הזמן. לא בצחוק. כן, רוצה שאני אעשה לך? אני אצלח... זה צפה בי מהטאבלט שלי. אני צופה בך, שזה שלי. אוי, הנה. ברבבירו, קרוקודירו. מה מתות? כן. והבן אדם שהרג אותי, מת כבר. כי הוא מת איתי. אוקיי, אני בלתי נראה. רגע, מה? אני הייתי בלתי נראה? איך אתה יכולת לעשות את זה? איך הוא יכול לעשות את זה? אני הייתי בלתי נראה. אל תסתכלו עליי. פאק. אוקיי, זה היה קל. אני בלתי נראה. אוי, לא, זה אחד הקשים. אני מכיר את זה. אני מת בזה. מה, איך הבן אדם הזה הצליח? אתה ראית אותו? הייתי שני לפני. אחד לפני. איך הבן אדם הזה הצליח לעשות את זה? הוא בטופ העולמי, אתה רואה את זה? זה אומר שהוא בטופ העולמי. פסיכי. נכון. רגע, סך תבדוק כמה זמן הסרטון? 6 דקות. טוב, זה מספיק להיום. אנחנו נעשה עוד סרטון נסר אחרי זה.